אני מודה על ההזמנה. תודה רבה על פאנל מדהים. מה שאני חווה בחיי המקצועיים זה יותר שאני גבר בעולם של נשי. וזה נורא מעניין, כי זה פעם ראשונה שיוצא לי באמת אולם מלא בנשים משכילות, מהממות וחזקות, וזה קצת מלחיץ. כי בדרך כלל אני רואה את הגברים, אני רואה את האנשים שהם קולגות שלי, ואני כבר מכיר את הפנים, ואני כבר יודע מתי הם זה. מבחינתי רפואה אסתטית קודם כל זה פאן, זה well-being, זה לא משהו שהוא אמור להיות מפחיד ותוקפני וכיוצא בזה. ואני רוצה לחשוף אתכם היום לפטנט. דרך, אני לא אגיד נעימה, כי שום דבר שקשור אלינו לא נעים, אבל עדינה יחסית, שעוזרת לנו למעשה באמת לעשות את הביטוי הנורא הזה שנקרא אנטי-אייג'ינג, שכולם אוהבים להתהדר בו. אז בשונה מכל מה שאנחנו עושים ברפואה האסתטית, פרופילו הוא באמת אנטי-אייג'ינג, ותכף נגלה ביחד למה. אז קודם כל, מי אני? אז אני פלסטיקאי באבונותיי, אני רציתי להיות בהתחלה גסטרו ילדים, אחר כך הייתי במחלקת ילדים, אמרו לי, עזוב, אתה לא טוב עם ילדים, תתקדם. נשברתי, בכיתי, אמרתי, הכי קרוב לילדים זה גניקולוגיה, כי זה בדרך. הלכתי לגניקולוגיה, מלא ביטחון עצמי, הנה אני מתחיל. לידה ראשונה אמרתי, קרמר, עזוב. אתה לא רוצה נשים צועקות. אז הלכתי לאסתטיקה, שזה חלק צועקות. אבל הן יותר סורטות. הייתי עכשיו בקוריאה, שם קושרים את הנשים בזמן הטיפול האסתטי. כן, אותו וואו שהיה לכם, היה לי, אני בא, כדי שהם לא יזוזו. אפשר לדבר. אז אמרתי לו, למערך שלי, אתה מכיר, יש מושג שנקרא local vocal anesthesia. אתה תגיד למטופלת, זה לא כואב, אתה תעשה את זה עדין, זה לא יכאב, זה כל הגדולה. אז יש פה רשימה של מה אני עושה ביומיום, פחות. הפטנט שאנחנו הולכים לדבר על הפרופילו שייך לחברה שההדקווטרס שלה נמצאים בסוויצרלנד. היופי של החברה הזאת, שנקראת איפסה, זה שאנחנו מדברים על חברה שמייצרת את החומצה הלורנית מהבסיס. יש בעיקרון 3 או 4 חברות היום, נקרא לזה אמינות והגונות ומקפידות על הנהלים, שמייצרות את הבסיס של החומצה הלורנית, שאתם כשאתם מדברים על חומצה הלורנית, יש אלפי ברנדים, אז הם מייצרים את הבסיס, אסור להם להגיד למי הם מוכרים את הבסיס, אבל מה שטוב זה שיש להם חומר ואפשר לשחק איתו כמה שרוצים. אז הם שיחקו ומצאו את הפטנט שתכף נדבר עליו, והוא באמת פטנט. היה לכם הרצאה בבוקר של קולגה מאוד נכבדת שלי, דוקטור רחמני, שדיבר איתכם על מתי כדאי להתחיל לטפל. נכון? היה משהו כזה? זה מה שהוא אמר לי בוואטסאפ. הכנתי לך את הקהל. אמרתי לו, וואלה, תודה, כי אני לא יודע. לא שמעת? היום בבוקר? או, מתי? אז שאלה טובה, קודם כל, גבר, תיאודור רוזוולט, אמר שכדי לעשות כל דבר טוב צריך להתחיל אותו מוקדם. אז גם בעולם, נקרא לזה, ה-facial rejuvenation, השמירה על היופי שלכן, כי בסך הכל היופי בא מבפנים. מה שאני לא אעשה עם האישה, סלש, הגבר, וגם גברים עושים את זה, אם אני לא, אם המטופלת לא באה עם יופי פנימי, עם עושר פנימי, לא משנה מה אני אעשה, היא תהיה לא מרוצה, אני אהיה מתוסכל כי עשיתי וואו, איזה עבודה השקעתי, והיא בסוף באה ואומרת לי, אבל יש לי עוד את הקמת הקטן פה. שזה מתסכל, כי פנים זה פנים, זה לא קמת אחד בודד, ולכן אנחנו צריכים לחשוב כשאנחנו מדברים על אסתטיקה של הפנים, על פנים מלאות, שלמות, לא מלאות, שלמות, טעות שלי, ושמשדרות את מה שהנפש שלנו בפנים משדרת. אם אני מרגיש צעיר, אז אני רוצה גם להיראות צעיר. אבל אני לא רוצה לראות פתט. פתטים. למה הם פתטים? כי הם נלחמים בקמטים, הם נלחמים בצניחה, אבל הם לא יודעים איפה לעצור. ואז הם מתחילים להיראות ככה, גם גברים נראים מצחיק, והם נראות ככה, כי הם לא יכולות לסבול, הם מתמכרות להזרקה, הם מתמכרות לנפחים, כי אז הכל עומד במקום, הבעיה זה שהן מותחות את האור שלהן. ואז כל פעם אנחנו צריכים יותר ויותר להזריק להם כדי לשמור על המראה שהם התרגלו אליהם, ולאט לאט הם נראים ככה. וגם גברים עושים את זה. מישהו חושב שהוא נראה צעיר יותר מצד... יבין? הוא ישמין. לשומן הזה קוראים חומצה הלורונית.
זה אחד השומנים הטובים, כי בשונה מהשומן הרגיל שלנו, הוא נעלם אחרי שנה, כי הגוף מפרק אותו. שומן הרגיל שלנו, אנחנו צריכים לעבוד קשה מאוד כדי להוריד אותו. אז בואו נחשוב. הרופאים האסתטיקנים, אם זה פלסטיקאים ואם זה הקולגות המתחרים שלנו, שלא נדבר עליהם היום, כי זה האיגוד עושה עבודת מרדף, אז אנחנו בנאים. בגלל שאני בקהל של נשים, אז הבאתי גם את בת זוגתו של בובה בנאי. אתם בטח לא ידעתם שיש, נכון? אז יש. גוגל הר, אישה נפלאה. אז אנחנו בנאים. כשאנחנו באים לרענן את הפנים, אנחנו למעשה מתחילים מלבנות יסודות, שמים את הבטון, זה החומצה הילורונית, החומצה של הליפטר, שמחזירה לנו נפחים, מפצה על ספיגה של עצם, כל הדברים האלה. מעליה יש את השכבה שלפני שאנחנו שמים את הפרקט, אנחנו שמים איזה ספוג כזה כדי שיהיה רך ונעים, שכשנדרוך אז הפרקט יחזור למצב שלו. אותו דבר אנחנו צריכים גם לפנים, כי האור שלנו מאבד את הקולגן ואת האלסטין, ואז האור לא גמיש, ואז הוא צונח ונשבר, ושם נכנס לנו הפרופילו. סתם שאלה למי שהיה בהרצאה בבוקר, מאיזה גיל אנחנו נמצאים במאזן שלילי מבחינת הקולגן? זאת אומרת, קצב הייצור שלנו ביחס לקצב הפירוק, הפירוק מנצח. לא הייתם. 30. אז בוא נעשה הגרלה. אני אתן לכם אחר כך את מה הפרס, אבל הפרס שווה. באמת שווה ואפילו לא כואב. אז יש לנו 20, יש לנו 30, יש לנו 40 ויש לנו 50. אז מי בעד 20? אתם באמת חכמות, מי בעד 30? יפה, תכף נדבר על 30, 40. קהל למעלה כזה שקט, 40, 50. אוקיי, אז מי שחושב ש-50 הוא במאוחר, הוא איחר. מי שמדבר על 20 כמעט מדייק לגמרי, כי המספר המדויק הוא 21.5. חשוב ה-5, כי אז אם את באה בגיל 21 אני אומר אין מה לעשות. אז בגיל 21.5 אנחנו מתחילים את המאזן השלילי, ושם אנחנו צריכים להתחיל לחשוב איך אנחנו שומרים. זה לא אומר שאני אומר לכם ללכת להזריק בגיל 21, רחמנא ליצלן, ממש לא, חוץ מפרופילו. נשאיר פרופילו בצד. מי שאמר גיל 30, ירימו את היד, אתם צודקות, כי בגיל 30 רואים את זה כבר. לא נכון, הם אוהבים אותי, אני אמשיך הלאה. והשכבה השטחית נקראת הידרובוסטר, זה שאנחנו רוצים ברק לאור, את הלחות ולטפל בחריצים. אז קצת נאיץ, איפסה, יש להם את הנפחים, את החומצה הילורונית שנקראת אליאקסין, יתרון שלה, חומצה הילורונית נקייה, עושה אינטגרציה מלאה באור, פחות נטייה לסיבוכים, לא נדבר על סיבוכים כי זה יופי וכיף והכל בסדר. פרופיליו, המפתח להאטת ההתבגרות, לא אמרתי הזדקנות, ההתבגרות. פרופיליו, יו, ממש בלחץ פה. פרופילו, מי הכניס לי אנימציה? לי? איפה לי? אני לא אוהב ששמים לי אנימציה בשקפים. תהיה צריך ללחוץ הרבה. אז פרופילו הוא חומצה הילורונית, אבל היא פטנט, היא לא פילר, היא לא מוסיפה נפח, היא בנויה בצורה היברידית, איזה שם יפה זה היברידי, תאפסו לי את המונה, הם לא נתנו לי להתחיל בזמן. תגידו להם שאתם רוצים עוד 5 דקות. יש, יש, יש. זה לא נותן נפח? זה חומצה הילורונית בפטנט, אין לה תח... אני אקח לך את הפתקים. היא עוינת אותי. לא, היא לא תקבל גם לא פרופילו ואפילו לא מסכה. פרופילו, חומצה הילורונית היברידית, אין לה חלבון שמקשר את השרשראות, ולכן, תחשבו על זה, זה מתפרק ומתחבר. בשלב שזה מתפרק, תחשבו על זה, יוצאות אנטנות, מתחברות לתאים, לפיברובלסטים, חשבתי שזה עוד פעם פתק, ומגרות את הרקמה שלנו לייצר קולגן פי 15 מחומצה הילורונית רגילה ואלסטין. אין לנו דרך אחרת לגרות כיום את הגוף שלנו לייצר אלסטין, והוא כלי מאוד חשוב אצלנו. מה זה אומר? כשאתם יוצאות מהטיפול אין לכם נפח. אתם לא נפוחות, לא מעובות, לא שום דבר. הפרופיל לא מתחיל לעבוד, לוקח לו בדרך כלל 10 ימים, כי זה אפקט ביולוגי, עד שמתחילים לראות את האפקט של הגמישות של האור. שקף שאני התנגדתי אליו, אבל החברה דרשה, הבסיס המולקולרי. יש פה ביוכימאיות, חוץ מלי, אז אפשר לעבור הלאה. גם אני לא ממש מבין. פרופילו, למה קראנו למצגת The Power of Two? כי פרופילו בא במזרק של 2 ml, 2 cc,
ריכוז מאוד גבוה של חומצה הלורונית, כי זה האפקט שבונה לנו את האפקט, ויש לנו פרוטוקולים בהתאם לאזור, לא נכון, לא תם הזמן. לא, לא, לא. לא, לא, לא. אני לא יורד מהבמה. זכה בפרס, נתתם לי 9 דקות. הבטיחו לי 15. אני מבזבז זמן. פרופילו, עושים 2 מחזורי טיפול בהפרש של חודש, ואז פעם בחצי שנה עד 8 חודשים. צוואר, לא לשכוח את הצוואר, אנחנו כל הזמן מקופפים אותו בזכות הסלפי, אז אנחנו מזריקים גם לצוואר. קצת תמונות של לפני אחרי, תמונות קשות, אנחנו רואים את השיפור בגמישות ובמראה של האיכות של האור. אני לא יוצר קשר עין. פנים, אנחנו רואים גם את השיפור של איכות האור, אבל תשימו לב, יש גם אפקט של הרמה. האפקט של ההרמה, המיקרו-ליפטינג הזה, הוא בזכות האלסטין, שנותן לנו את האלסטיות של האור. האור יודע להתכווץ, ואז להיפרס חזרה. זה הולך לשבור את עולם הבוטולינום טוקסין, כי אנחנו רוצים את המימיקה, ואנחנו רוצים אותה מעודנת, ואנחנו רוצים שהכל חוזר אחר כך לשגרה. אזורים יותר קשים, אזור השפתיים, זוויות הפה, קצת הוצאות טבעיות ויפות, אנחנו רואים את השיפור במראה הפנים, אבל זה לא נראה עשוי. כמובן שהבאתי לכם... אני כאן. לא, לא, יש לי עוד דקה. זהו שלא. אני רוצה להראות גבר, שלא תגידו שאנחנו מטפלים רק בנשים, תראו את היופי, איך הפנים נרגעות, נהיות יותר גמישות. אני רוצה להגיד לכם שחברת נובה מדיקל מעניקה לכן מסכה של חומצה הלורונית, שמים אותה במקרה, אחר כך שמים ל-20 דקות, מחדירה הרבה לחוט, נותנת ברק מאוד יפה לאור, ושובר הנחה לפרופילו, שזה פחות טוב לי, אז אני לא אדבר על זה, כי אנחנו לא אוהבים הנחות. תודה רבה על תשומת הלב, מתנצל על העמידה בזמנים.